בוקר טוב לכולם. היום אנחנו בהרצאת סמינריון של המסטרנט אלכס גכט בתחום של הוריזונטל פורמינג עם דיזיין ארכיטקצ'ר בטריטוריה הספציפית של הדפסה תלת ממד דרך שיטת FDM. המטרה של הסמינריון היא בעצם לקבל פידבקים מהקהל, לקבל פידבקים מהאנשים שנמצאים פה במעבדה של דיזיין טק ומהאורחים שנמצאים בזום. מנחה ראשי, אנוכי, עזרי טרזי, מנחה משני, פרופסור חבר, יאשה גרובמן. בבקשה אלכס, בהצלחה. עוד דבר אחד שהתבקשתי להגיד, אנחנו רוצים שהדבר הזה יעבור שלב של הצטיינות, והדרך העיקרית שאנחנו מכירים לעשות את זה זה על ידי פידבקים נוקבים, רציניים, ענייניים, על מנת להביא את המאסטר הזה למצוינות דרך התהליך הזה של הסמינר. בבקשה אלכס, בהצלחה. תודה רבה עזרי. אז כמו שעזרי הציג אותי, אני אלכס גכט, מעצב תעשייתי, עושה את המחקר שלי פה במעבדת דיזיין טק בפקולטה לאדריכלות בטכניון ביחד עם עזרי טרזי ויאשה גרובמן. אז מעצב תעשייתי, בוגר בצלאל, ובשלב מסוים בבצלאל אמרו לי שאני צריך להפסיק להדפיס, ואני נשבעתי לעצמי שאני אף פעם לא אעשה כיסאות כשאני אסיים את הלימודים. והיום בקטע מפתיע אנחנו נדבר על הדפסה תלת-ממדית, בעצם השיטה המסוימת בהדפסה תלת-ממדית, ואחד מהקייס סטאדים שלנו יהיה שרפרף. אז במצגת אנחנו נעבור על סקירת ספרות, אנחנו נראה מה זה הדפסה תלת-ממדית, נראה למה היא ואיך היא עובדת, אנחנו נראה את הפערים, נציג את ההצעות שלנו לשיפורים, את המתודולוגיות בהם בנינו את המחקר, את הניסוי שנערך, את המקרה בוחן ואת המסקנות שלנו על המחקר הזה. אז הדפסת תלת-ממדית היא בעצם שיטת ייצור שמתבססת על זה שאנחנו מוסיפים חומר, אנחנו לוקחים חומר ומוסיפים, וככה בונים לאט את המודל, את המוצר, את המבנה. אבל השיטה הזאת היא לא חדשה, היא קיימת המון שנים באדריכלות, והיא קיימת גם המון שנים או מאז ומעולם בטבע. דוגמה הכי יפה שאני אוהב אותה זה דבורים שבונות את דבורים, את הכוורות, בעצם מוסיפות חומר ובונות שכבה על גבי שכבה את המבנה. מה שכן הופך את הטכנולוגיה הזאת למאוד ייחודית ומרתקת זה שאנחנו היום מסוגלים לייצר מודל ממוחשב, להעביר אותו למכונה, והמכונה יודעת לייצר אותו כל פעם מחדש באופן מאוד מדויק, רפיטטיבי, בלי שאנחנו נצטרך לעשות את הפעולה הזאת. ובמחקר אנחנו מתמקדים בשיטה הזאת, בשלב הזה של הייצור של המודל. עכשיו, קיימות היום המון שיטות הדפסה, מאות שיטות הדפסה בטכנולוגיות שונות, בחומרים שונים ובמורכביות שונות. אנחנו במחקר מתמקדים בשיטה אחת שנקראת Material Extrusion, שהעיקרון שלה הוא מאוד פשוט. העיקרון שלה הוא מאוד דומה לזליפת קצפת. אנחנו מכניסים חומר ומוציאים אותו דרך פייה מאוד מדויקת ומציירים או בונים את המודל, מה שעושה עם המכונה. בגלל שהשיטה הזאת היא כל כך פשוטה ומאוד אינטואיטיבית, אפשר ליישם כמעט כל חומר אפשרי היום שאנחנו כבר מכירים בתעשייה או שאנחנו לוקחים אותו מכל טכנולוגיה אחרת, מרקמות, פלסטיקה, מתכות, אדמה, חמאה, ובעצם אין כמעט מגבלה לזה. ובגלל הפשטות של הטכנולוגיה אנחנו גם יכולים לייצר מודלים מאוד גדולים, עוד פעם, מרקמות עד מבנים מאוד גדולים. אנחנו במחקר הזה מתמקדים בפלסטיקה, בהדפסה בתרמופלסטיק, בממדים בינוניים, זאת אומרת מטר מעוקב, כי הקייס סטאדי שלנו בסופו של דבר שרפרף. אבל אם זאת שאנחנו עושים את ההדפסה בסקייל מאוד קטן, אותה טכנולוגיה בדיוק עם אותם חומרים כבר נמצאת בשלב שהיא גדלה ויכולה לייצר גם ספינות, קשרים גדולים ומבנים. בדיוק אותה טכנולוגיה, רק ש...
תמיד המדפסת גדלה וגם האקסטרודר גדל. אז מה בעצם הפערים? נכון שהטכנולוגיה הזאת היא מדהימה, היא מאפשרת לנו קסטומיזציה ולעשות התאמות ולייצר במקום, והיא מדוברת ויש לה בז מאוד גדול בעולם. בסופו של דבר היא מהווה רק 0.1% בתחום הייצור. והמטרה שלנו במחקר הזה לקדם את הטכנולוגיה הזאת קצת יותר לייצור ההמוני, כדי בעצם להביא את כל היתרונות האלה לפועל. היום הטכנולוגיה הזאת נמצאת יותר בתחום המחקר, תחביבים, מודלים ותבניות, אבל בתחום התעשייה עדיין כמעט לא קיים. אז אחד הפערים הכי גדולים של הטכנולוגיה הזאת היום, שאנחנו בעצם לוקחים את אותה הטכנולוגיה ומיישמים אותה כמו שאנחנו מכירים. אנחנו בעצם לוקחים כרכרה, יש לנו מנוע, אנחנו שמים את המנוע ומייצרים אוטו, ככה התחיל לאוטו, נכון? ואז יש תהליך מאוד גדול עד שאנחנו מגיעים לאוטו, ואז אנחנו מדפיסים את אותו האוטו, אבל אנחנו לא מתייחסים ליתרונות של ההדפסה, אנחנו לא מתייחסים למה היא נותנת לנו, אלא אנחנו באמת עושים את אותו הייצור, אבל משתמשים במדפסת. בלי לקחת בחשבון בעיקר את החסרונות, וזה לא נכון, ואנחנו רואים שאפילו את הגלגלים לא החליפו, כי הם באמת לא פונקציונליים, אלא זה איזו מעטפת שאנחנו לא באמת יעילים איתה. אחד החסרונות הכי גדולים של הטכנולוגיה הזאת היא ההדפסה באוויר. אנחנו לא יכולים להדפיס באוויר בלי שיש לנו איזה חומר מתחת, ולכן ההדפסה באוויר של גיאומטריות שהן או עם זוויות חדות או שהן באוויר, זה אחד הנושאים הכי מרכזיים שמקשים על ההדפסה. ואם אנחנו מדפיסים, מתעקשים להדפיס באוויר, בדרך כלל הכל קורס ואנחנו לא מקבלים את מה שאנחנו רוצים. מבחינת המחקר והפתרונות בתחום הזה, יש המון פתרונות של תמיכה. זאת אומרת, אם אנחנו צריכים איזשהו חומר מתחת כדי להתבסס עליו, אנחנו בונים בנוסף למודל שלנו סופורט, חומר תמיכה. הבעיה עם החומר תמיכה שאנחנו מוסיפים זמן הדפסה, אנחנו מוסיפים עוד חומר שאנחנו בסוף גם צריכים לזרוק אותו, אבל גם אנחנו צריכים לקלף אותו, וככה אנחנו מוסיפים עוד עבודה ויכולים לפגוע גם במודל. עוד גישה אחת שהיא נפוצה והיא עובדים עליה בשלב המחקרי יותר, זה הדפסה באוויר. זה לאפשר בעצם להדפיס כמעט כל דבר באוויר. החיסרון המשמעותי פה הוא שהזמן הדפסה הרבה יותר ארוך, כי אנחנו מחכים שכל הזמן החומר יתקשה בתהליך, וגם המודל בסופו של דבר פחות מדויק ולא נדבק, בגלל שהחומר גלם תמיד קר. זאת אומרת, אנחנו מייצרים עוד פעם איזה משהו שהוא יותר ויזואלי. כמובן שגם במקביל לכל המחקרים האלה יש מחקרים איך אנחנו מטפלים ברמת הקובץ, אחרי אנחנו פורסים אותו ויכולים להדפיס הצידה. הדברים האלה רובם עדיין בשלב הבדיקות. מה שכן אנחנו רואים שבהדפסה עם מכונות שהן יותר מורכבות בחמש צירים, אז אנחנו תמיד יכולים לכוון את המכונה באופן כזה שהוא תמיד יהיה מול חומר מסוים והוא לא ייפול. בעצם במכונות יותר מורכבות שעולות יותר כסף ויותר מסובך לתפעל אותם, הבעיות האלה הן פחות קיימות. אנחנו במחקר מתמקדים במכונות שהן שלושה צירים, כי הן הרבה יותר נפוצות, הרבה יותר פשוטות והרבה יותר נגישות לכלל האנשים. אז מה זה הדפסה הצידה? מה זה הוריזונטל פורמינג? זה בעצם שיטת הדפסה. אנחנו מדפיסים ב-90 מעלות לגוף, ובעצם מה שמאפשר לנו את ההדפסה זה ההגדרה המדויקת במרחקים שאנחנו קובעים בין שני שבילים צמודים. זאת אומרת, אם אנחנו נגדיר מספיק חומר ומספיק חפיפה בין שתי השבילים האלה, אנחנו נצליח להדפיס. אם לא, אנחנו נקבל קריסה. כשמסתכלים בזירה המחקרית, אני מכיר את התחום הזה מפלקסימטר שבעצם פיתחו את השיטה הזאת, ומסיבית שמשתמשים גם יש להם גם פטנט על השיטה הזאת מהיכרות אישית, אבל כשמסתכלים בצד האקדמי, במחקרים, באנשים, בפרקטיקה, כמעט אין לזה שום יישומים. יש אולי שני מחקרים שמתחילים לגעת בנושא הזה, והם הרבה יותר מורכבים, מדברים על חיישנים, אבל בפרקטיקה לא קיים כמעט כלום חוץ מאות שתי החברות האלה שאני מכיר, וגם חברות אחרות שפניתי אליהן, הן לא משתמשות בשום דרך כזאת, הן באמת או מפצלים את המודל או מוסיפים את התוספות.
מה שכן, בתחום המחקרי יש המון מחקרים שהם לא בהדפסת פלסטיקה, אלא מתכות והפקות, ששם הדפסה הצידה היא פחות בעייתית, אבל היא הרבה יותר נחוצה, כי נגיד לפרק תמיכות מננומטרי זה מאוד קשה, אז יש שם את אותם המאמצים, אבל עוד פעם, זה שיטות מאוד שונות, חומרים מאוד שונים, אבל רואים שיש את ההתקדמות הזאת גם בתחום הזה. אז המחקר הזה יוצא מנקודת הנחה שאם אנחנו נצליח לפתח את השיטה הזאת ולהנגיש אותה ולהסביר איזה פרמטרים אפשר להשתמש ומה התוצאות, איך אנחנו יכולים לעבוד איתה, אנחנו נאפשר להדפסת התמימדית להיות יותר מורכבת, אנחנו נאפשר את אנחנו נחסוך בעצם את הצורך בתמיכות, ובעצם נוכל לקדם את הטכנולוגיה הזאת צעד אחד יותר קדימה לתחום התעשייתי ולא רק מודלים. זאת בעצם שיטה נוספת, היא לא שיטה שמחליפה, היא שיטה נוספת. ואיך אנחנו עושים את זה? המחקר, אחת המטרות של המחקר בעצם זה פעם אחת למפות את השיטה הזאת, זה להסביר איזה פרמטרים, באיזה תנאים אפשר להדפיס איתה, וצד שני, ברגע שאנחנו יודעים באיזה פרמטרים אפשר להדפיס, אנחנו רוצים גם לראות איפה זה נכון, לאיזה אפליקציות זה נכון, איפה זה יכול להיות, לתת יתרון משמעותי. ובעצם המחקר בנוי משני שלבים. פעם אחת זה מחקר מדעי, שאנחנו מודדים את כל הפרמטרים, מסיקים מסקנות, ועל בסיס המסקנות האלה אנחנו עושים מחקר עיצובי, שבו אנחנו בעצם עוד פעם, אנחנו משתמשים באותם התובנות, ומחפשים את היישומים, איך הם מתבטאים בתעשייה, במוצאים וכו'. אז כשאנחנו מתבססים על הדפסה בשכבות, אנחנו יודעים שכשאנחנו מוסיפים יותר חומר, אנחנו בעצם גורמים לבועית הזאת, למורפולוגיה של הפס הזה, לגדול, ובגלל שבהדפסה רגילה יש לנו תמיד חומר מתחת וטקסטורדר מעל, היא מתפשטת באופן סימטרי ויוצרת פני שטח יותר רחבים. פעם שנייה, אנחנו יכולים להדפיס עם אותו כמות חומר, אבל התזוזה של האקסטרודר בגובה, עוד פעם, היא נותנת לנו את המורפולוגיות השונות של הפסים האלה. אז אנחנו מתבססים על זה ועושים את הניסוי על שתי פרמטרים מאוד פשוטים. פעם אחת זה כמות החומר, ופעם שנייה זה התזוזה של האקסטרודר. זאת אומרת, איך משפיע כמות החומר על השיטה הזאת, ואיך משפיע המרחק של הדפסה של שני הפסים. איך זה נראה בפועל? יש לנו מודל שאנחנו עושים את אותה הדפסה וכל פעם מקטינים או מגדילים את כמות החומר ונראה איך זה משפיע, ואת אותו הניסוי אנחנו חוזרים עליו בחפיפות שונות של הפסים כדי לראות מה הצפיפות הנכונה ביחס לחומר, וככה ממפים בעצם את הפרמטרים האלה. ובשביל לעשות את הניסוי הזה יש לנו טסטר, שבעצם כל מדרגה כזאת, כל צלע כזאת, היא 10 פרמטרים שונים, שבסופו של דבר יש 70 פרמטרים, 140, כאילו שתי חזרות, 140, ועל בסיס זה אנחנו יכולים להסיק מסקנות, שנגיע אליהם תכף. בשביל הניסוי אנחנו משתמשים במדפסת בגודל בינוני, מטר מעוקף, בשביל ששרפרף או כיסא ייכנסו לשם, ומשתמשים באקסטרודר של 2 מילימטר בעצם בשביל להתקרב כמה שיותר למוצרים בגודל הזה. זאת אומרת, כיסאות, שרפרפים שמייצרים אותם הם בתעשייה הם בדרך כלל בין 2-3 מילימטר. אנחנו רוצים להיות מאוד קרובים בטווח הזה כדי שנוכל להשוות בין המוצרים ובין השיטות. אז מה למדנו? קודם כל, כשמדפיסים ומשווים בעצם בין ההדפסה שכבה על גבי שכבה להדפסה הצידה, אנחנו יכולים לראות את ההבדל המשמעותי בין ההתגבשות של החומר. אם שכבה על גבי שכבה, החומר הוא באמת סימטרי כמו שכבר הראינו אותו, ואנחנו יכולים לחזות אותו כי יש המון מודלים מתמטיים שחוזים אותו, ככה בעצם עוברים כל הסלייסרים, בהדפסה הצידה קשה מאוד לחזות את ההתפשטות של החומר, כי אנחנו נצמדים תמיד רק לדופן אחת, כמות החומר ממה שאנחנו ראינו משפיעה הרבה יותר על הציר בגובה, זאת אומרת כמה שאנחנו מזרימים יותר חומר, ככה בעצם אנחנו מגדילים את גובה השכבה, בדיוק הפוך מהשיטה של השכבה על גבי שכבה,
מה שכן אנחנו רואים לפי התוצאות שיש גם השפעה ברוחב של, של אותו הפס. ועוד פעם, קשה מאוד לחזות את זה כי גם הטמפרטורה משפיעה על זה, כי בסוף הדבר הזה מתגבש, כל חומר יתגבש אחרת בסביבה שונה, אנחנו כרגע בדקנו רק את כמות החומר ואת התזוזה. אז איך סיווגנו את כל התוצאות, איך מפינו אותם? שבילים שלא הצליחו להתגבש בכלל, לא הצלחנו להדפיס, הם הוגדרו כפייל, הם בעצם נכשלו. אנחנו רואים שכמה שיש פחות חומר, ככה אנחנו צריכים יותר חפיפה בין הפסים. זה משהו שהוא חד משמעי ורואים אותו באמת בגרף. הגרף בעצם, למעלה זה כמויות חומר, כל פס, כל שורה זה יותר חומר, ופה זה כמה שיותר צמוד. אבל גם כשההדפסה הצידה היא מצליחה, היא מאוד משתנה יחסית לכמות החומר ולצפיפות שלו, שתכף נדבר מה, מה בעצם ההבדלים שקורים באמצע, עד למצב שאנחנו מגיעים שיש יותר מדי חומר או יש יותר מדי צפיפות, ואז יש פשוט גלישה של החומר ואי אפשר להדפיס. בעצם יש over extrusion, יש יותר מדי חומר במקום הזה. בשביל שתהיה איזושהי אינדיקציה, בעצם לקחנו את המודל וממש שברנו את, את הצלעות האלה והתגבשו מהן פסים לבנים על אותם המקומות. ואפשר לראות שכמה שהפס יותר, כמה שהיה יותר חומר או יותר צפיפות, הפס של ההתכה הוא הרבה יותר משמעותי. אנחנו בעצם גם מרגישים את זה בכוח, אבל אנחנו גם יכולים ויזואלית לראות את זה. וחילקנו את זה לשלוש תת-קטגוריות. כשיש מעט מאוד חומר, אבל עדיין זה מצליח להתגבש, זה מאוד שברירי. זה מצד אחד מאוד מסוכן לנו, מצד שני, אנחנו יכולים להגיד שאנחנו מדפיסים את זה, ואחרי הדפסה אנחנו מסירים את זה. זאת אומרת, אנחנו כבר מקבלים איזושהי תכונה שהיא יכולה להיות חיונית בהדפסה. באמצע יש את הפרמטרים הכי נכונים, הם בעצם ייתנו לנו הדפסה רציפה, אחידה מאוד, ואלה הפרמטרים הכי מומלצים להדפסה הזאת. ויש איזה משהו שהוא באמצע, שאני תכף אציג אותו, שהוא מתחיל מאוד יציב, אבל מצטבר שם יותר מדי חומר. בעצם יש איזשהו טווח של 0.7 מילימטר תזוזה, שכל אחד מקבל אופי טיפה שונה. אז כשאין כמעט חפיפה, והדברים מאוד שבריריים, ראינו שיש עוד איזושהי תופעה מעניינת, שהחומר, יש מעט מאוד חומר, הוא נמתח, ואפילו שהאקסטרודר לא, בכלל לא נצמד לגוף עצמו, למודל עצמו, הוא בעצם מותח את החומר ועושה מעין ליפוף כזה, מתיחה על המודל, ועדיין מצליח לייצר את המודל. זאת גם איזושהי שיטה שעוד אפשר להסתכל עליה, באמת כמו שעושים ברידג'ינג ועוד שיטות מעניינות אחרות. כשמגדירים את הפרמטרים הכי מדויקים, אז אפשר לראות באמת הדפסה מאוד יציבה, מאוד ישרה ומאוד אחידה, שאנחנו יכולים להדפיס איתה לאורך זמן. עם זאת, כנראה שצריך גם לקחת בחשבון דברים כמו טמפרטורות, התקשחות ועוד, שגם שאנחנו מצליחים להדפיס מאוד יציב ומאוד אחיד הצידה, לפעמים המודל קורס, נופל, או בגלל החום או בגלל המשקל העצמי. גם אפשר לראות שבפינות כשאנחנו מדפיסים, בעצם כל המודל יכול להיות מודפס מאוד אחיד, אבל בפינות יהיו נפילות, איזושהי הפעיה של החומר שייפול, וגם פה הצפיפות השונה נותנת לנו הופעה שונה. זאת אומרת, כשיש הרבה יותר חפיפה או הרבה יותר חומר, אנחנו רואים שהנפילה הזאת היא קטנה, כי יש הרבה יותר הצמדה. המעברים, אז יש את הפרמטרים שהם הכי טובים, ויש את הפרמטרים שהם בין זה שהם יהיו יותר מדי חומר למשהו באמצע. בעצם כשהתחלנו להדפיס הרבה קווים החוצה, גיאומטריה מאוד ארוכה החוצה, אז היא מתחילה מאוד יציב, ובסוף החומר מתחיל לאט לאט להצטבר עד שהוא מגיע לנקודה שיש יותר מדי חומר. ובדוגמה הזאת אנחנו רואים צלחת שבעצם החומר התחיל לדחוף את הצלחת כלפי מטה ומייצר מעין randomized pattern. זה משהו שנוצר באופן רנדומלי, טבעי, ומייצר אבל pattern חזרתי מאוד מעניין.
מצד אחד טעות, מצד שני אפשר גם להשתמש בזה כחלק אסתטי בתוך ההדפסה, או אפילו פיצ'ר בתוך המוצר. דבר נוסף שאנחנו יכולים לראות, בנוסף לרנדומייז פאטרן שנוצר, אנחנו יכולים לראות שיש יותר מדי חומר, אבל הצלחת לא התקשחה עדיין, היא עדיין חמה, בעצם יש התרוממות של החומר, יש כיעור של החומר, ובעצם ההדפסה הזאת מתחילה לעלות ולהתרומם. עוד פעם, זה משהו לא יציב למה שאנחנו מתכננים, אבל הוא יכול, אפשר להשתמש בו בשלב התכנון. יעילות, אז בשביל למדוד יעילות, עשיתי השוואה בין איך אנחנו יכולים להדפיס את אותו המודל, פעם אחת עם סופורט, פעם אחת בלי סופורט. בשביל זה תוכנן מודל שהוא עמוד בגובה 20 סנטים עם צלע כזאת שיוצאת החוצה, ואפשר לראות פה את באדום את כמות החומר שזה נדפס בה, ובקו השחור זה הזמן. וכשמוסיפים לזה את הסופורט, בנוסף לזה שאנחנו נצטרך לפרק אותו, בנוסף לזה שהוא לוקח, הוא בעצם לוקח, תלוי כמובן באיזה צפיפות, הוא לוקח הרבה יותר חומר, לפעמים זה מגיע לעד פי 400 יותר חומר מהמודל עצמו, וגם עד פי 200 יותר זמן הדפסה. זאת אומרת, אנחנו חוסכים גם את הזמן, גם את החומר, וגם לא צריכים לפרק אותו. כמובן שזה תלוי באיזה מקרה, אבל גם אפילו אם ניקח את המקרה הזה ונגדיל אותו לגובה, עוד פעם, בשיטה הזאת זה לא יוסיף כלום כי אין לו את התוספת, כשהסופורט יגדל לגובה, אז הכל יוכפל. בשלב הזה אני מסיים את התהליך שהוא יותר מדעי, שיש לו את הפרמטרים, ואנחנו עושים את כל הניתוחים של הדברים, ואני עובר למחקר עיצובי יותר, שאני לוקח case study מסוים, אני בודק למה אני על כל case study אני אציג למה אני בודק אותו, למה אני בוחר אותו, עובר עליו את כל התהליך, ואז אחרי שאני צובר עוד קצת ידע, אני בוחר עוד case study, וככה עושה 3 case studies, ומוסיף עוד ידע על המחקר. אז ה-case study הראשון, באמת לקחתי וזה של אומס, ומה שאהבתי בה שזה מודל שיש בו המון צלעות, להדפיס אותו בכל טכנולוגיה, במיוחד בטכנולוגיה הזאת, בלי תמיכה, כמעט בלתי אפשרי בלי השיטה הזאת, או אפילו בלתי אפשרי, ובכלל הוא מאוד מאתגר ומעניין. אז בזכות ה-case study הזה, בעצם הגעתי למצב שאני מדפיס יותר קווים החוצה, לא תכננתי בניסוי, וזה יצא רק בזכות המודל הזה, וגיליתי את כל המעברים ואת כל הבעיות גם של השקיעות, נפילות והצטברות החומר. מה שעוד גיליתי, שכשמדפיסים הצידה, פתאום יש גם רזולוציה בכיוונים האלה יותר מהכל, כי אנחנו בעצם יוצאים מהמודל החוצה וצריך לחשב את זה. גם בגלל שראינו שיש התייחסות שונה לפינות וגיאומטריות עגולות, אז נעשו טסטים של מרובעים, עיגולים, עם פינות חדות, עם פינות עגולות, וכבר בקייס סטאדי הזה הפרמטרים הגיעו לבשלות כזאת, שבעצם כל טסט כזה הודפס בלי שום בעיה מבחינת הדפסה הצידה, והצלחתי לגלות עוד כל מיני דברים מעניינים מבחינת הקריסות, כמו הצלחת הזאת שקרסה בעצם, זה הוסיף עוד איזשהו נדבך לניסוי. מה שכן היה מעניין בתהליך, שהמגע הפיזי עם המודלים האלה, ההוצאה וההכנסה למדפסת, ומשהו שהוא לא תכננתי אותו אפילו מלכתחילה, הרגיש שהוספה של הצלעות האלה מחזקת אותו. ואם אנחנו מסתכלים על מוצרים תעשייתיים, אנחנו רואים הגבלה מאוד חדה להצלעות, לריבים שמוסיפים לתוך המוצרים כדי לחזק אותם. אז הניסוי השלישי או הטסט השלישי, זה לקחתי מודל שמעבה את החומר גלם, אנחנו גדלים מ-2 מילימטר ל-10 מילימטר כדי לראות כמה זה מוסיף. פעם שנייה מוסיפים צלע אחת, בעצם פרופיל L כזה, פרופיל T, לראות כמה זה מחזק, ופרופיל H. אנחנו מכירים שהמודלים האלה הם חד משמעית יותר חזקים, אני אראה איך אנחנו מיישמים אותם. מה שמעניין, ששמתי לב כשעשיתי את המודל הזה, שאנחנו
בעצם יכולים לייצר מודל שהוא אטום גם מלמטה וגם מלמעלה בלי שום תמיכה מבפנים. שגם אנחנו מסתכלים על הדפסה באבקה, אין לנו שום דרך לעשות אטימה כזאת בלי שישאר שם חומר מסוים, אפילו אם זה אבקה, נוזל או כל חומר אחר שאנחנו מדפיסים. יש פה את הטסטים, אבל אנחנו לא פה. כחלק מהדברים שנבעו מכל ההדפסות האלה, השיטה כרגע מבוססת על ההיקף, זאת אומרת אנחנו מדפיסים את ההיקף ואז מההיקף הזה לאט לאט אנחנו יוצאים החוצה. אבל אם אנחנו מדברים על חיסכון ועל יעילות, אז לפעמים אנחנו לא נצטרך לצאת החוצה על כל ההיקף. וביחד עם דוקטורנט עם דוקטורנט מיכאל ביצמן מהמעבדה של ירשה גרובמן, עשינו תכנון כזה שההדפסה יכולה לצאת רק מכיוון אחד, להגדיר בעצם את המיקום המדויק שאנחנו יוצאים איתו החוצה. השתמשנו באותם פרמטרים, באותו המיפוי של הניסוי, והגדרנו אזורים שונים עם תכונות שונות. מה שאפשר זה להגיע לתוצאות שונות. מי שרואה במצלמה, פעם אחת אפשר להדפיס את זה מאוד אחיד, ופעם שנייה, באזורים האלה שיש נפילות, אז אפשר לראות שהמקומות הם מעוברים, יש להם שקיפות, בעצם אנחנו יכולים לשלוט בעוד מימד על התוצרים שלנו. והקייס סטאדי האחרון. הקייס סטאדי האחרון בעצם עוצר את כל התהליך הזה של החיפוש יעילות של השיטה, הוא אומר, אוקיי, עד פה למדנו, אספנו את כל התובנות, עכשיו איך אנחנו רוצים להראות החוצה את התובנות האלה, ועל איזה קייס סטאדי אנחנו רוצים להציג אותם. ובתהליך החשיבה הגענו למסקנה ששרפרף שמיוצר בהזרקה יהיה הדוגמה הכי נכונה והכי מעניינת מכמה סיבות. כי שרפרפים בהזרקה נעשים בכמויות עצומות, בגלל שאנחנו מכירים את תחום ההזרקה, היעילות והשימוש בחומר הם מאוד מאוד יעילים, וכל החיזוקים נעשים עם הצילויים. אז אנחנו רוצים גם להבין איך אנחנו מחזקים, איך אנחנו מתקרבים יותר ליצור ההמוני, ומשתמשים בהדפסה הצידה כחיזוק למוצר הזה. ובתהליך של הכיסא אנחנו לא רוצים להעתיק אחד לאחד את הכיסא הקיים, אלא להבין את התכונות המכניות שלו, להבין מה המגבלות של ההדפסה, מה המגבלות של החומר והמכונה, ולהתאים בעצם את העיצוב בהתאם לטכנולוגיה. אם מסתכלים על כיסאות שרפרפים שמודפסים ברחבי העולם, יש שתי גישות עיקריות. אחד זה הדפסה של מעטפת של אותו הכיסא, והחיזוק הוא בדרך כלל נובע מכמות החומר. בדרך כלל הכיסאות האלה שוקלים 20 קילו, 15 קילו. אחד הכיסאות שעשינו פה במעבדה לא היה מספיק חומר והוא עדיין היה מאוד רך. ראינו את זה, ראינו שהוא לא היה מספיק יציב. שיטה השנייה לחזק את הכיסאות האלה זה להוסיף צילויים בפנים, ועדיין אנחנו מבזבזים המון זמן והמון חומר על הכיסאות האלה. אז כשמסתכלים על ההזרקה, אנחנו יכולים להסתכל על כל החיזוקים. כשלוקחים את השרפרף, אז קודם כל יש לו את הצילויים בפנים. אנחנו יכולים לראות שהחיזוק נובע מבפנים מבחינת המושב. החיזוק השני הוא בעצם כל הדופן הזאת משמשת כצלע שמחזקת בכיוון המתיחה הזה, וגם פה. והדבר הנוסף זה הגיאומטריה של הרגליים שבנויה בצורת W כזאת שמחזקת. אז רק מלהסתכל על הכיסא הזה אנחנו לומדים שבעצם כל דבר שתוכנן בכיסא הזה הוא במינימום חומר וביעילות הכי גבוהה ובמחיר מאוד זול, שזה בעצם מה שאנחנו מחפשים, להתקדם לדברים יותר יעילים ונגישים. אז איך הדבר הזה מתחיל להתרגם להדפסה, ואיפה אנחנו משתמשים בהדפסה הצידה פה? אז המעטפת בגדול היא אותם מימדים, היא מעין קופסה כזאת של אותו מימדים של הכיסא, ואנחנו מתחילים להכניס את המגבלות, את
בעצם הגדרות של ההדפסה לתוך הכיסא. והכיסא, השרפרף מקבל דופן כפולה, שבעצם בתוך הדופן הזאת אנחנו נכניס את החיזוק, את הצלע הזאת, בהדפסה האופקית. כמובן שהכיסא מודפס באוריינטציה כזאת, ככה שהבסיס שלו יושב למטה, ונכון, השאיפה שלי הייתה שהכיסא יודפס עם שתי רגליים נפרדות, אבל בגלל שאי אפשר להדפיס אותו עם שתי רגליים נפרדות, אז יש את התוספת של הצלע. ועדיין, גם כשאנחנו מוסיפים, אנחנו מסתכלים איך אנחנו יכולים לשמר את הנראות הזאת, העיצובית של שתי רגליים. ואז יש הצמדה של החומר באמצע, כדי לתת איזשהו פיל עדיין של שתי רגליים ולא משטח. והבעיה המרכזית היא בפתיחה הזאת של הפרסה. זאת אומרת, אנחנו צריכים לחזק את זה, והחיזוק פה מגיע באמת עם ההדפסה הצידה, במקום לעשות מילוי. בעצם, אופה, רגע. בעצם ככה הוא נראה בלי שום תוספת, הוא יהיה חלול ומאוד ונפתח, ואם אנחנו מסתכלים על החתך שלו, אז אנחנו יכולים לראות שכל הכיסא מודפס רציף עם עובי דופן של 2.5 לכל האורך, חוץ משתי נקודות שיש בהם את החיזוק הזה בהדפסה הצידה. אמרנו שאנחנו לא לומדים, אבל עדיין, כשהם מתחילים לתכנן מוצרים ויש לנו איזה שהם מגבלות, אנחנו רואים שמקומות מסוימים דורשים או עיגולים יותר גדולים, כדי שבעצם ההתכנסות הזאת משתי הצדדים תמיד תגיע לאותו מקום, ואנחנו לא נקבל מעין חור כזה, שאנחנו צריכים להתחשב בזה בתוך תהליך הייצוב. אנחנו גם רואים שבהתכנסות הזאת צריך מאוד לדייק בנקודת המפגש. אם אנחנו לא מייצרים את נקודת המפגש, אז או שאנחנו נקבל חור ואז לא יהיה לנו את החוזק שאנחנו מחפשים אותו בפרופיל H, או שאנחנו נקבל התגבשות יותר מדי של החומר, בדיוק כמו בהדפסה הצידה, שתשפיע לנו על הוויזואליות של המוצר. אם ניקח, נעשה השוואה בין כיסא שהוא מודפס כולו בלי הצלעות ב-2.5 מילימטר וב-10 מילימטר, אנחנו נראה שיש חיזוק מסוים, אבל הוא לא משמעותי ועדיין הכיסא לא יהיה יציב. לעומת זאת, אם אנחנו לוקחים את אותו הכיסא ב-2.5 מילימטר ומוסיפים לו את הצלע, אז אנחנו רואים שכבר הכיסא הרבה יותר יציב, ואולי צריך להוסיף לו עוד צלע באמצע, מה שאנחנו לא עשינו כרגע, אבל אנחנו מדפיסים במינימום חומר, והתוספת היא מינימלית שאי אפשר באמת לעשות אותה בשום שיטה אחרת. דברים נוספים שהם כן מאוד מעניינים שלא חזיתי אותם, זה שברגע שהכיסא הזה מודפס, ומתחילים את ההדפסה הצידה, אנחנו בעצם עוצרים בשכבה מסוימת ומתחילים את ההדפסה הצידה, מה שגורם לחומר להתקרר ולהתכווץ ובעצם לרגליים להיסגר פנימה. וכשאנחנו מוסיפים גם את הצלע הזאת, אז עוד יותר חומר וזה עוד יותר מתכווץ, יש יותר כוח. ומה שקורה בפועל, שמשהו תכננו אותו בעצם זז קצת הצידה, ואנחנו ממש יכולים לראות את זה על קצוות של הכיסאות, שפתאום הכיסא יתכווץ. כמובן שאם אנחנו נשתמש בחומר שהוא לא מתכווץ, לא ABS, אלא PLA או חומרים שהם פחות מתכווצים, התופעה הזאת לא תקרה, אבל צריך לדעת לקחת את זה בחשבון. אז אם אנחנו משווים את זה בין הכרכרה ואותו האוטו, אז הניסיון היה לקחת את אותו השרפרף שהוא בהזרקה, ואנחנו יודעים להסתכל ולהבין למה הוא כזה? למה כל פרט ופרט בו מעוצב כמו שהוא מעוצב ובאיזה שיטות הוא מתוכנן? אז הכוונה הייתה שהכיסא הזה ישמש לאותו המטרה, שיסתכלו עליו ויוכלו להגיד, אוקיי, כל פרט פה יש לו משמעות שמושפעת מהטכנולוגיה, מכמות החומר, מהיכולת שלנו להדפיס הצידה. ואם אנחנו מסתכלים שנייה, חוזרים ועושים את כל החזרה על איך הניסוי, איך המחקר הזה נעשה, אז עוד פעם, היה את המחקר האמפירי, המדעי בעצם, שלקח, נתן לנו את הכלי, את המיפוי של אותם פרמטרים שאיתו יכלנו לעבוד,
היו case studies שעדיין המשכנו להסתכל ולחפש איזה תופעות קיימות בתור זה, והcase study האחרון של השפרף בעצם לקח את כל זה והרז אותו למקום אחד שיכל להציג את כל התוצאה. אז לסיכום, אנחנו יכולים לראות שהשיטה הזאת יכולה להיות יציבה והיא עובדת. אפשר לעבוד איתה ואפילו ליישם אותה על טכנולוגיות הבאות ואחרות, יותר גדולות עם חומרים שונים. אפשר להדפיס איתה את המודל עצמו או לעבוד עם התוספת הזאת כסופורט. אפשר גם לייצר חיזוקים, כמו שראינו, המבנה של ה-H וה-L שיכול לחזק אותו, כולל המבנים הפנימיים הסגורים האלה, שיש להם המון שימושים מאוד מעניינים בעיצוב ובמוצרים. אבל גם אפשר להשתמש בכל התופעות לוואי שמצאנו אותן, כמו הרנדום פאטרן הזה וההתרוממות הזאת למעלה, אולי כשמשלבים אותם במודעים שמשלבים אותם בתהליך העיצוב, וכמובן היעילות. אם אנחנו מבינים שמוצר כזה יכול להיות מודפס בלי תוספות, בלי לבזבז עוד חומר, אז אנחנו חד משמעית יכולים להגיד שהשיטה הזאת יכולה להיות יעילה ולקדם את ההדפסה לכיוון ייצור ממה שהיא נמצאת היום. כמובן השוואות לייצור של מוצרים, אז חיזוקים, כמו שדיברנו, חיזוקים פנימיים שבעצם אין שום נגישות אליהם בדרך אחרת, סוג של סופורט שעליו ממשיכים עוד פעם את הבנייה של המוצר, חלק מהמוצר, בעצם יש המון שימושים שאפשר כבר ליישם את השיטה הזאת. אבל גם כשאנחנו מסתכלים על האדריכלות, אחד הפרויקטים שאני מאוד אוהב זה מרשה, זה בעצם מבנה גדול שנעשה עבור נאסא, והם עובדים בדיוק עם אותה הטכנולוגיה של התחת פלסטיק, ובונים מבנה עצום, באמת מבנה מאוד גדול של 3 קומות, אבל עוד פעם, לפי המבנה אנחנו גם יכולים לראות שההדפסה היא רק של מעטפת החיצונית בלי שום כניסה לפרטים. ואם אנחנו ניקח אפילו את העקרונות הבסיסיים שמצאנו בשיטה הזאת, אפשר לבנות פה חיזוקים, אולי אפשר להדפיס יציאות כאלה החוצה, בין אם הן פונקציונליות להגנה משמש, הצללה או יציאות החוצה, ובין אפשר אולי אפילו לעשות את החלוקה של הקומות עם אותה השיטה. זאת אומרת, כבר עכשיו אפשר ליישם את השיטה הזאת על תחום האדריכלות גם. ומה בעיקר אני חושב שאפשר ונכון לחקור אותו? אז החישוב הזה של הבועה, של ההתפשטות של החומר, יכול להוביל להפשטה הרבה יותר טובה של כל הטכנולוגיה, כל השיטה הזאת. הדפסה שהיא לא רק של המעטפת, כמו שהצגנו פה במקרה המאוד קטן, וכמובן יישומים על טכנולוגיות אחרות. אני חושב שהם יתחילו להשתמש, וכבר היום אפשר לפי הפרמטרים להשתמש בשיטה הזאת לעוד טכנולוגיות, אנחנו נוכל כבר לראות עוד בעיות, עוד דברים, עוד יתרונות ועוד אפליקציות לזה. אז תודה. שאלות? נשמח מאוד לשמוע על כל ה... יפה מאוד, אז אנחנו פתוחים לשאלות מהקהל, בבקשה. הערות. בואי תעשה הפסקה. אני רואה שאתה רוצה שעמד. אני רוצה שעמד, זה יכול לעבוד בגלל את הפלסטיק הרגילה, שיש משהו מרקוסים של פלקסים, שפקו מאפשרת. לא, בעיקר, עשיתי כמה טסטים על מדפסות גם קטנות. קצת היה קשה לשלוט בפרמטרים, כי בעצם בסלייסר של פלקסימטר הם ממש נותנים את האופציה לשלוט בהתקדמויות האלה ובכמות החומר הרבה יותר קל. במדפסת הקטנה עשיתי את זה, זה עובד, אבל עוד פעם, צריך לעשות פיינטיונינג. זה קורה בעיקר בגלל כמות החומר. בעצם אנחנו מצליחים לייצר בועה מאוד גדולה, שאחרי זה אנחנו בונים עוד בועה ועוד בועה, וזה לאט לאט בונה את עצמו. ועוד פעם, כן ראיתי כמה דוגמאות שמתחילים לעשות את זה, אבל קצת יותר קשה בגלל כמות החומר, אבל לגמרי אפשרי. עוד פעם, השליטה, שתי פרמטרים שהכי משפיעים, זה הצמדה בין שני המסלולים וכמות החומר שמוציאים.
זה יכול לעבוד לגמרי. אוקיי, סבבה, תודה. עוד שאלות? או הערות, סליחה, גם הערות. לי אין שאלה, אבל אם כבר יש את הבמה, אז אני רוצה לומר לכם כל הכבוד עליך. תודה. אני אשמח להגיד איזה משהו. קדימה, נופר. קודם כל, מצגת מעולה גרפית, ממש פרויקט מעניין וטירוף, אז זה מעולה, קרובה ממש, ממש שני הערות קטנות. בסוף, אתה דיברת על משהו, על אפשרות להפוך את זה, לקחת את זה לאדריכלות, וזה, השקף הספציפי הזה במצגת הוא היחידי שנראה לי תקופה לא אמין ולא נחקר, כי בכל הדברים שלך עד עכשיו היה תמיכה או לא תמיכה, ומרגיש לי שאם זה היה ארכיטקטורי, אז זה צריך איזה שהם פחות תומכים בגלל משקל בן אדם שלא בדקת בעצם איך המודל שלך מחזיק במשקל, איזה חשוב לך באמצעי, אז הייתי אולי מוותרת על הקונספט הספציפי הזה, כי תקופה חלש. ואני הייתי שמחה, היה לך חלק התחלתי שהוא הניסוי עם נתונים, עם הנה הגרף הצדדי שכל מה שנמצא בתוך זה אפשר להדפיס איתו, אחרת זה או קורץ לי או שזה חזק מדי, פתוח מדי. הייתי שמחה אם היית מיישם את זה בשלב השני שלך בתהליך ומכניס את זה מכל מיני נגיעות קטנות. הנה, זוכרים את הדאטה שמצאתי בניסוי המדעי בהתחלה? אז הנה ככה אני שמתי אותו בכאן וכאן וכאן, קצת יותר נומרית אולי, כי זה נשמע, אוקיי, עשיתי, איך שזה משמע לי לפחות כל שאלתם, עשיתי נשוי בהתחלה מדעית, קיבלתי נתונים, ואז המשכתי לשחק עם החומר, ואני חושבת שזה, ככה זה משמע, וזה לא נכון, ואני יודעת שזה לא נכון. אני חושבת שאם היית שם את זה יותר, אז זה היה קצת מחזק את כל המחקר הניסיוני המאוד מעניין שהיה לך. אז אני יודע שאני לא אמור להגיד, ממש בקצרה, אז באמת כל התהליך אחרי הניסוי בעצם נעשה עם הפרמטר שהגדרתי אותו, הפרמטרים הכי יציבים, ובעצם עליו המשיך, זה מה שגם אמרתי, שברגע שסיימנו את הניסוי, אז כבר ידענו בדיוק איזה פרמטרים, אבל יכול להיות אולי להוסיף את זה עוד פעם, אבל אוקיי. קדימה עוד מישהו. מר ותובל, קדימה. אני עוד מנסה להקל, יש כאן הרבה מאוד, נקודה מאוד יפה, המוצגת גם מאוד יסודית. אין לי שאלות, אני חושבת שזה היה כן מעניין גם איך שהדגמת את השילוב של המחקר בחלק ראשון, שהוא היה חלק יותר מדעי, לעומת החלק השני, שהוא התבסס באמת על קייס סטאדי, וזהו, כל הכבוד. עופר ברמן. לא, זה תכנון אני אחזור לשאלה מי שלא שמע, האם הגרטל וכל שאר הצורות הם תוכננו כטולפס, כאילו ממש תכננתי את המסלול של ההדפסה, או כמודל. אז המודלים באמת הם תוכננו כסולידים, ורק התוספות של היציאות החוץ הן בעצם מוגדרות כבר בסלייסר, אני קובע באיזה שלב, ואז אני יוצא בעצם, החוץ אני קובע כמה יציאות, אבל אני כן יכול לעשות את זה ברמת הסלייסר. אז איך אפשר להנגיש את זה בעצם למדפסות הביתיות שהן הכי נגישות? תחזור על השאלה, אלכס, לא שומעים, שתדברו יותר חזק שם. אז השאלה הייתה בעצם, אם מדפסות ביתיות הן הכי נגישות היום, איך אפשר להנגיש את זה למדפסות האלה? אני חושב, קודם כל, בשני ממדים.
כרגע אם אנחנו מבינים שזה שני הפרמטרים הכי רלוונטיים לשיטה הזאת, כל סלייסר היום על בסיס המחקר הזה יכול בעצם להכניס את זה, כמו שהוא עושה סופורטים שונים, כמו שהוא עושה כל מיני אפקטים של כמויות חומר, אז אפשר גם להכניס לשם ולהגיד, אוקיי, מהיום יש אופציה כזאת, יש את המחקר, אפשר ליישם את זה לבפנים. כמובן יש גם את הסלייסר של פלקסימטר שהם גם מנסים לאט לאט להנגיש אותו לתחום הזה, אבל המטרה בעצם של כל המיפוי הזה זה להבין מה הפרמטרים המרכזיים, איזה תופעות קיימות, ועכשיו אפשר ליישם אותם בתוך הסלייסרים, בעצם מי שיכול לקחת. בעיקר כמות, כן, בעיקר כמות חומר והחפיפה בין שתי פסים צמודים. זה הכי משמעותיים, גם מכל המחקרים שהסתכלנו עליהם. יש שאלה, אני רוצה שאני מבין. נועם, דברי, חזק. הערה קטנונית ושאלה ביחד. הזכרת בהתחלה את התופעה של הדפסה בטבע, אז דבורים הן מדפסות שעבה בעצם, והצרעות הן אלה שמדפסות נייר ורוץ. והשאלה, אם נתקלת שם בהוריזונט פלטפורמי. אז יש. לגמרי, גם כשסוגרים את כל, את כל המבנים שלהם, סוגרים אותם, אבל היתרון שלהם זה כמו שהייתה התמונה של רובוט בעצם שהוא יודע לזוז עם הציר, שהצירה יודעת לזוז עם הציר. אבל גם הדוגמה הזאת של הטבע, כמו שאמרתי, יש את הצירה, יש את הדבורה, יש את העכביש, אז אני אומר שגם כל טכנולוגיה מתנהגת שונה לחלוטין, וכבר ראינו את הדוגמה הזאת שהחומר נמתח, אז הרבה יותר קורה עכביש, מבנייה של אחד על גבי השני. זאת אומרת, אנחנו צריכים גם להסתכל ולהבין, פה אנחנו יכולים להשתמש בחומר בצורה אחת, פה אנחנו צריכים לבנות אותו אחרת, אבל הסגירות האלה הן בעיקר בעייתיות, אנחנו רואים שבגלל שהנוזל הוא תמיד ב-90 מעלות למודל, הוא תמיד כאילו כלפי הרצפה, ופה אנחנו נותנים בעצם את ההבנה שגם ב-90 מעלות אפשר להדפיס ברגע שזה מספיק צמוד. אני חושבת שבעצם המחקר שלך נעשה על המדפסת הספציפית עם החומר הספציפי. כן. וזה היה מאוד חכם, כי זה להביא את זה לרמת הקראפטסמן שמייצר לעצמו את הכלים ויודע לעבוד עם החומר בצורה המיטבית. וזה איזושהי ביצת גבול. להרבה אנשים התפיסה התלת-ממדית זה קופסה שחורה. וזה מראה איך אפשר לעבוד יחד איתה. אוף. אני חושב שלגמרי, אני מאמין שבמקומות כאלה שיש אקסטרים והכל, אולי תהיה גם מדפסת יותר מורכבת שיש לה את כל הצירים ופחות יהיה לה את הבעיה הזאת, אבל אנחנו רואים בתחום האדריכלות למשל, כל המבנים והכל, הדברים עדיין הם הרבה יותר 3 צירים מ-4 צירים, למרות שיש גם וגם, אבל הגישה הבסיסית אומרת קודם כל אפשר גם, וגם מה שאני אוהב במחקר הזה שאנחנו מסתכלים על משהו יחסית פשוט, אבל אף אחד לא באמת עלה על הדבר הזה של להדפיס הצידה, שהוא יכול להיות יחסית טריוויאלי. אוקיי, אני רוצה להגיד תודה רבה לכל המשתתפים, ואני רוצה להגיד כמה מילים על יופי. אני חושב שבדיון שלנו כאן, במסלול הזה, ובפרויקט של אריקס, אי אפשר לא לדבר על זה. כלומר, זה לא פרויקט של מהנדס. בחלק הראשון, כן. אני יודע, אבל אני חש לכל אורך הפרויקט את המאמץ להיכנס לרזולוציה יותר ויותר גבוהה כאיזשהו צעד מפענח. יכול להיות שזה אפילו כואב, כלומר, יש לי הרגשה שבאיזשהו מקום הטריאנגולציה הולכת ונהיית יותר ויותר קשה, אבל אני רוצה לציין, אני מכיר את אלכס כבר כמה שנים בתור כלומר, מישהו שראה הרבה פרויקטים שלו וכו', ובאופן מעניין, למרות ההתרחקות ולמרות השינוי של נקודות המבט וכלי העבודה, נאמר פה, התוצאות הן תוצאות אסתטיות.
אני לא מאמין במקריות של בחירת גוונים או בהשתנות של המדרג של הפסים, המיקום של הלוגו, ההתממשקות של הדברים, ואני חושב שהתוצאה היא תוצאה שהיא לחלוטין מראה, ואתה לא יכול להפסיק להיות מעצב. באיזושהי צורה, למרות האבולוציה הזאת, מתרחשת כאן, עדיין התוצרים שלך הם תוצרים שיש בהם איזשהו סוג של הרמוניה, יש משהו שעובר דרך הדברים, שהוא תורם, אני חושב, להבנת הדיון על יופי, יופי וטכנולוגיה, וגם כל הנושא הזה של קראפט דיגיטלי, וגם למרות זאת, כשאתה נכנס למקומות שאין בהם שליטה, עושה כל מיני עניינים כאלה, עדיין המוזיקה, במרכאות שאתה מנגן, הדברים שאתה מצליח לייצר, יש בהם הרמוניה, ויש בהם בסך הכל, מעבר לכל ההישגים, גם איזשהו הישג, שהוא הישג אסתטי, ואני חושב תורם נדבך ראוי בכל הדיון הזה. אני רוצה להמשיך את הקו של חיים ולהגיד שבעצם הפרויקט שלך מדגים את השאלה מה מותר המעצב מהמהנדס. ואני חושב שהדיון הזה בתוך הטכניון הוא לא פתור, הוא לא פתור בתוך הפקולטה גם, הוא לדעתי כן מתחיל להיות פתור במסלול לעיצוב תעשייתי, כי אם אנחנו נוותר, נוריד את הראש, ונגיד אנחנו מהנדסים פחות טובים, אז בעצם לא צריכים אותנו, יש מהנדסים יותר טובים מאיתנו. והדיון הזה הוא דיון משמעותי, אנחנו נראה את זה אחר כך בפרזנטציות מחר של אופרי לוטן, בעוד שבועיים של נועה מתיאס, מה מותר המעצב מהמהנדס, אני חושב, חלק מזה מובא במה שחיים אומר, בשאלות האלה ובדיון הזה, ובדבר השני זה הנושא של ה-case study. זאת אומרת, אנחנו מדברים על הכיסא, על השרפרף, כאייקון בתולדות העיצוב. אייקון בתולדות העיצוב, המעבר מכיסאות שעשויים בקראפט, מעץ, אחר כך אולי בתעשייה, למות המתכת, בתקופה של הבאהאוס, וזה היה פריצה דרך לא פחות חשובה מהבניינים, מבטון של הבאהאוס, זה היה הכיסא, ואנחנו דנים שוב במעבדה מהסוג הזה בתוך הטכניון באייקון של שרפרף שהוא בהזרקת פלסטיק. היכולת לשדר את מה שעשית להוריזונטל פורמינג לשרפרף זה ליבת הפרויקט. אתה חייב להדגיש את זה ואני מאוד שמח שבפרזנטציה הנוכחית חיזקת את זה וחיברת את זה ביחד והראית את זה באנליזה איך בעצם הוריזונטל פורמינג יוצר לנו אייקון מחוזק, שהוא גם עומד בדרישות הפונקציונליות, מה שנקרא מבנה תפקוד צורה. בתהליך הנדסי אין משמעות לצורה. בתהליך עצובי יש משמעות לצורה, והיא חלק מתוך התראיה של זה. אני חושב שההערה באמת על הארכיטקטורה, היא אומרת, יכול להיות שאתה לא צריך להיכנס לארכיטקטורה, כי שם אין לך רפרנס. זה כמו שאין לנו אפס בתחום האחרים, אז כאן הרפרנס שלך חזק מאוד בתחום שאתה מבין בו. בקייס סטאדי זה בא לידי ביטוי, אם בווזות ואם בדברים האחרים. ואני חושב שהשאלות שנשאלות כאן לגבי המעבר למוצר תעשייתי, כי אחת השאלות החזקות שאתה מעלה, האם המוצר התעשייתי יכול לקבל חיזוק במעבר להדפסת תלת-ממדית מתוך העובדה שאנחנו מביאים פנימה את ההוריזונטל פורמינג. אבל זו שאלה מאוד מאוד משמעותית, כי אנחנו על סיפה של מהפכה. ואז ההמשך של מה שאתה צריך להציע צריך להיות לתוך הדבר הזה. ואני לא הייתי, וגם בעבודה שלך אני חושב שלא צריך להוריד החוצה את הנושא הכלכלי. האם כלכלית, מתוך כלכלית מאוד פשוט, האם כלכלית תבנית אל מול 10 הדפסות של פלקסימטר, האם אנחנו יכולים להגיע לנקודת איזון? זו שאלה מאוד מאוד משמעותית בנושא של, של מעבר לעיצוב תעשייתי, ולכן אני הייתי לוקח את זה בעבודה שלך לעוד צעד אחד. לעשות את זה טבלה מאוד מאוד פשוטה של עלות תפקיד, לעומת עלות של 10 הדפסות, זמן הדפסה, ו-
וכן להשוות את זה. אם עשית את זה באנליזה של חוזק, שווה לעשות את זה באנליזה הכלכלית. כי אתה על סיפה של המהפכה, אתה צריך להגיד, אני כן הצלחתי לעשות את המהפכה הזאת בתחום של שופרף, וזה בעצם הדבר שכל כך כואב לפלקסימט, אבל כל החברות כמות, הן לא מצליחות להוכיח ליצרנים שהם כבר עברו את סיפה של המהפכה. זה ההערה המרכזית של שפר, חסרה לי פה בקייסטאדי הזה. אבל בסך הכל אני חושב שמצגת מעולה, עשית פה באמת שילוב מדהים של מחקר מדעי, מחקר דרך עיצוב, עם הרבה נפח עבודה, אני רואה פה המון נפח של עבודה לתזה, מעל ומעבר, וזו דוגמה מצוינת לתזה מוצלחת. יאשה, תסכם. אני לא אסכם, אני אגיד עוד מילה, אני חושב שזה מיון שלא צריך לסכם אותו. אלכס, קודם כל מזל טוב, מצגת טובה מאוד, כל הכבוד, הכי טובה שלך שראיתי. הרבה מאוד נקודות שדיברנו עליהן, היו כאן מצגות יפה ותורות יפה, כך שבאמת כל הכבוד יהיה חכות. עכשיו, מכיוון שזה לא סוף הדרך, אז יש כמה הערות. אחת, אני הייתי משלב טוב יותר את הפערים האלה שזה דיבר עליהם בהתחלה של המצגת, ודיברת שם במין שפה שהיא פחות מדעית, הנה אני מצטט, רשמתי לעצמי, יש אולי רק שני מחקרים שדנים בנושא הזה, ציטוט שלך, עכשיו צריך קצת לשייף את זה, במיוחד באמת להבין מה יהיה הדין בגדול של התעשייה ואיך מה שאתה עושה מה יכול לעשות. שתיים, אני מצטרף למה שאמרו כאן בנושא הזה של המבנים בארכיטקטורה הגדולים, אבל אני אגיד את זה בנקודה אחרת, אני חושב שצריך להגיד, או לפחות לחשוב על מה המגבלות. כי אתה באמת בדקת את העוגן מסוים, אתה מחפש את המדלגת, אבל לעשות איזושהי הגדרה של מה יהיו המגבלות. אם אני אקח עכשיו אקסטרודר של 5 סנטימטר של פלסטיק, האם זה כן יעמוד אותו דבר, או שכאן נכנסות מערכות חוקים אחרות לגמרי, וכאן צריך להיזהר. אז אני הייתי מדבר על זה ברמה הזאת, שאתה עובד באיזשהו תחום, ובתחומים אחרים אתה חושב, אתה יודע, אתה מניח, או שאי אפשר. ואז אתה מדבר על זה רק כמשהו שאפשר לחשוב ולנסות, ולא לפרט כמו שפירטת לגבי המדעי המעלים, שזה מאוד יפה, אבל יכול להיות לגמרי לא בכיוון. ועוד הערה אחרונה, שעוד פעם, איך אומרים, זו הערה קטנה, אני מצטרף להערה של הקייס סטאדיז שלך, עדיין לא נשמע מספיק מדעית, זה, כשמצגת זה היה נהדר, אבל יש לנו אתגר בשביל התזה, להראות איך הקייס סטאדיז האלה באמת מתחברים טוב יותר. הסימולציה שעשית, כך ברור מה, איזה נתונים, מה השווית, כל מיני דברים מהסוג הזה שבתזה צריכים להיות סגורים טוב. בטוח שעזר ואני נשב ונעבור לזה איתך ביחד, וזה יהיה סגור טוב, כשהמצגת לא סגורה. אז מזל טוב וכל הכבוד. ולכל הצופים, אתם מוזמנים מחר לסמינר של עופרי לוטן בנושא של עיצוב פרמטרי של גלשנים ובדיקתם ושבירת המיתוס של השייפר האומן בשעה 14:00, סמינר של עופרי לוטן. להתראות מחר ותודה לכולם. שניים ברצף, איזה. תקתק אותם. תודה לכולם.